עכשיו הולכים לעשות אתגר. מי שמצליח לראות את הכדור שלו, שיש פה נשק, הכי רחוק, מנצח. אוקיי, זה הקו. עכשיו אני יורה. 3, 4. בוא נראה למה זה הגיע. בוא נראה למה זה הגיע. הכדור שלי הגיע עד לפה. אוקיי, אז אני עכשיו עומד כאן בקו. נשים את הכדור כאן. ויאללה. בואו נעבור לתור של יוגב. והנה התור של יוגב. בואו נראה לנו נראה את זה. אוקיי, יורד את הכדור. בואו נלך לראות איפה זה הגיע. לאן זה הגיע? זה בלי הפלסטיק. זה של יוגב וזה שלי. טוב, יוגב ניצח ויאללה ביי.